התגעגעתם לטרנד הערפדים שכבש עד לא מזמן את מסכי הטלוויזיה בעולם וגם אצלנו? אז יש לנו בשורה עבורכם. זה חוזר. מי שאחראי להרפדים שחוזרים למסכי הטלוויזיה בארץ הוא לא אחר מאשר ציון ברוך. מגיל קטן היו קוראים לי הרפד, הייתי ישן ביום, חי בלילה, וגם הרפדים זה סוג של גיבור על אחר. כאילו, יש בזה את כל היצרים, תמיד אהבנו את כל ההרפדים שחיי נצח, כוח מאוד עצום, חיים מדם, זה הכל. אז כאילו זה תמיד עשה לי את זה. ברוך שכתב את התסריט משחק גם בתפקיד הראשי. יהודה, עבריין צעצוע שעשה את האימור של חייו. מה שקורה זה שאני מרוויח 2 מיליון יורו, ובגדול מזמין זונה לחדר, והיא לא יודעת שאני יהודי, והיא פשוט רוצה לגנוב את הכסף, אז דופקת לי איזה ביס. חשבתי איך לעשות את זה מחובר לישראל, כי תמיד... כאילו, הרפדים יש בזה משהו מאוד נוצרי, מה שהורג אותם זה צלב וזה, ואמרתי, אם יהיה הרפד יהודי, מה יהרוג אותו? את התשובה לשאלה הזאת תצטרכו לגלות לבד, אבל תהיו בטוחים שבדרך לשם הולך להיות הרבה מאוד דם. אחת הסצנות המטורפות זה הקרב שיש לי בגג של עיריית תל אביב, כל זה רציפים, ובסוף אני זרוק אותם מהגג על אוטו, עסקת על אוטו, בין כל הפרומות. וואו, פסיכי, נשמע מטורף. מטורף. Come on, let's play.